סגור לבד עם עצמי ולא יוצאת ביתי אתמול הייתה עולמי אז ודאי לא איתי נפשי בוכה ושואלת ואין לי מי שעונה אתמול פתחתי דלת היום הכל פתאום שונה נפשי תורה וזורקת ואין לי איש להגיד ולמה היא מתחמקת ואיך אני כאן לבדי וגרמה היה רוצים לראות את הביצוע הבא? לחצו כאן.